לשאול, אתה מגדיר עצמך בתור בן אדם פרגמטי, ובהתאם לאמירות שעברת פה על חייבת הנחיות, את עמדותיך לגבי תחבורה ציבורית בשבת, וזה צריך להישאר חדש של המדינה, או בהתאם למרקם של האוכלוסייה, תל אביב, בני ברק, חדש של הרשות המוניציפלית. אז אני פתוח. קודם כל, אני פתוח כי עובדה שאפשר לדון על הכל, ועובדה שהיו דברים ששיניתי, ש-20 שנה לא קרה, 20 שנה לא שינו, אני אתן לכם כמה דוגמאות, 20 שנה מנסים להעביר את שעון קיץ, וגדעון שר גם הפעם קידם את זה, למה הפעם זה עבר ולא בעבר? כי אנחנו היינו המפלגה שאמרה כן, הרי תמיד הטילו וטו, אתן לכם עוד דוגמה, 20 שנה מדברים על תחרות, או מה שנקרא חוק צוהר, שמאפשר לכל בן אדם להתחתן אצל כל רב עיר שהוא רוצה, אז אם יש רב עיר לא טוב פה, אפשר ללכת, יוצר תחרות אפקטיבית ובריאה, ואני אגיע, אני אגע, חבר'ה, ואז עשינו את זה, אוקיי, עכשיו, אבל צריך פה, הכלל שלי בעיקרון הוא אם זה טוב למדינה, אם זה בהידברות, ואם זה לא נוגד בצורה מובהקת, אני מוכן לדבר על זה. תחבורה ציבורית בתוך משהו הוליסטי. אני מוכן לדבר, אבל זה צריך להיות הוליסטי. איך אנחנו רוצים ששבת, יום השבת ייראה? למשל, אני חושב שזה שיש מסחר בשבת זה טעות גדולה. לא רוצה. אני חושב ששבת, בידור, כן, מסחר לא. אבל יש היום מסחר. אז הקו שלי הוא לשבת כולם, אבל כולם, לא בטיפין טיפין. אני לא מוכן להגיד תחבורה ציבורית כן, לא, נשב על הכל, על הכל, איך אנחנו רוצים שהשבת תיראה, ואז בצורה כוללת אני מוכן לשינויים, כולל הכל, כולל הכל. ב-23 במרץ אתה דרסת שאין סתירה בין יהודית לדמוקרטית, אבל אמרת על בג"ץ קעדאן שהוא מחזק את הדמוקרטית על חשבון היהודית. אם אין סתירה, איך זה שאלה? אז אני אסביר, אני אסביר. כל הנושא של... עוד לא סיימתי, קודם כל יש סתירה. דבר שני, בג"ץ קעדאן קובע שצריך לחלק אדמות מדינה בלי אפליה בין יהודים לערבים. אתה יכול להתנגד לדבר כזה? אתה רואה את זה? כן, כן. אני אחזור על השאלה כי לא היה לו רמקול. האם יהודית ודמוקרטית לא סותר, ואם לא סותר, אז איך אמרת על בג"ץ קעדאן משהו שנראה כאילו אמרת שאתה סותר? ודבר שני, אני אקשה עוד יותר, שואלים, למה צריך את חוק המדינה היהודית? מה, אנחנו לא יודעים שאנחנו יהודים? אני צריך שמישהו יגיד לי שאני יהודי? מה, זה לא ברור וכו' וכו'. אני אענה על שני דברים, למה צריך חוק מדינה יהודית, ולמה יהודית ודמוקרטית לא סותרת אחת את השנייה. מדינת ישראל היא מדינת הלאום של האומה היהודית, של הלאום היהודי, אוקיי? זה במישור הלאומי, אין פה מקום לעוד לאום בתוך מדינת ישראל, אין מקום לעוד לאום, אני אהיה עם אפס טולרנטיות לעוד לאום, שנניח רוצה להקים אוטונומיה בגליל, לא יקום ולא יהיה. עכשיו, ברמת הזכויות אבל, מלוא הזכויות האזרחיות לערבים, אני בשונה מפלגות אחרות, אני לא נגד ערבים, לא תמצאו התבטאות שאני אנטי ערבי, למרות שזה מביא קולות. זה מביא קולות. תנו לי, דרך ארץ, אתם שמים לב, אני מוכן לשמוע הכל, אבל באמת, דווקא מהמחנה הזה ציפיתי לדרך ארץ ולהיות מוכנים לשמוע. לא, באמת. ולכן גם כשר כלכלה, אני השקעתי יותר אנרגיות כדי להכניס למשל את הנשים הערביות לכלכלה הישראלית ולעבודה הרבה יותר מכל הבוז'ים שמקשקשים על זה אבל לא עושים כלום. הם מדברים, אני עושה. הקמתי מרכזי תעסוקה בגליל ובנגב וברעת לקיה בגבעות גורל שמה. עשיתי, לא הדיבורים האלה, הדיבורים זה זול. אני עשיתי, והקמתי בנצרת מאיץ טכנולוגי להייטק בנצרת. אז אל תלמדו אותי על להתייחס לכולם בשוויון, וכשאני רואה איזושהי אפליה, אני הראשון עם יד חזקה על זה. בסדר, אצלי לא תשמעו, צריך את הערבים לגרש לפה ולשם, אני לא במשחק הזה. אבל ברמה הלאומית, כן, יש דברים קריטיים. אני אתן לכם דוגמה. עכשיו, למה צריך את חוק הלאום היהודי? תראו, למדינת ישראל אין חוקה. חוקה זה מעין מסמך על
מצפן על לכל החוקים במדינת ישראל. בכוח חוקה זה מעין עקרונות שכולנו מסכימים, והם דורסים, העקרונות האלה יכולים לדרוס חוק שסותר אותם. וטוב שיש מדינה, ראוי שיהיה לה חוקה, עקרונות על. הרי למשל בשנות ה-30 בגרמניה, היטלר קם על פי חוק. הכל היה חוקי, אבל לא היה את עקרונות העל שדרסו, אז חוקית הוא כאילו עמד בהכל, אבל בפועל הוא סתר עקרונות יסוד בסיסיים. לכן מדינה ראוי לה לחוקה, אם כי יש הרבה מדינות בלי חוקה, כמו אנגליה שמסתדרת לא רע. עכשיו, אנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית, אני בעד זה שאנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית. ואז מה שקרה בשנות ה-90, התחילו לכתוב חוקה, איך זה קרה? זה נקרא חוקי היסוד. חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, חוק יסוד חופש העיסוק, זה חוקים חוקתיים, הם חוקה. אז התחילו, אבל כאילו נגמר הדיו, הם כתבו מדינה דמוקרטית, ונגמר הדיו, שכחו את היהודית. באמת, הם בעצם הפרו את האיזון בין שני הדברים, ועכשיו מטרת חוק הלאום להשלים כדי שתהיה מדינה יהודית ודמוקרטית. עכשיו, זה לא תיאוריה, בואו אני אתן לכם 2-3 דוגמאות מעשיות. יש חוק שבות, נכון? שאומר שלכל יהודי בעולם יש זכות לעלות לארץ ישראל, למדינת ישראל. מישהו לא יהודי, אין לו את חוק השבות. בעצם, כל עוד אין לנו חוקה, וכל עוד רק יש חוקה על שוויון והדברים האלה, אבל אין יהודי, אז מישהו יעתור לבגץ, יגיד, רגע, זה גזעני. הרי יוסי יונה במפלגת העבודה הוא בעד ביטול חוק השבות. הוא אמר את זה. אז יבוא יוסי יונה כזה ממפלגת העבודה, ויעתור ויגיד, אסור שיהיה חוק השבות. ואם יש חוק השבות, אז גם לערבים. שוויון, צודק. בוא נפתח את החוקה, רק כתוב שם שוויון והכל, לא כתוב יהודי. לכן כדי שלאורך זמן נוכל לשמור את חוק השבות צריך את זה. תן עוד דוגמה, קקל רכש במשך המון המון שנים אדמות לאום, קקל היה גוף של גוף יהודי, של העם היהודי, והוא רוצה התיישבות יהודית, אני לא מתבייש להגיד את זה, כן. בן גוריון אמר לייהד את הנגב, אני אגיד את זה, אני בעד לייהד את הנגב, אני בעד לייהד את הגליל. אני בסך הכל הולך בדרך של בן גוריון, הוא אמר את זה, ואני גאה בזה ואני לא מתנצל. אז עוד פעם, אפשר לעתור לבגץ, תשמור על זה, אתה שמה קשה לך. אז באמת. מה, אולי קשה לשמוע את האמת? אם אתה רוצה לשמוע את מה שאתה רוצה לשמוע, לך למרב מיכאלי שהיא נגד לשלוח ילדים לצבא בצבא כיבוש. לך ליוסי יונה שהוא לא בעד המונח ציונות. לך לסתיו שפיר שחושבת שהאמנון גזעני. לך, אבל אני פה אומר את העמדה שלי, לא את העמדה שלה. להשמיע לך את מה שמרב מיכאלי אמרה? את רוצה שאני אשמיע לך? אני אוציא את האייפון? אני אז אני אשמיע לך, אז בסדר, בסדר, עכשיו, בסדר, אני בעד שתתגייס וכולנו בעד שתתגייס ואנחנו נשרת ביחד, הכל יהיה בסדר, בסדר, חבריי, אתם, הרי מה, זהו, אני אצא, וואלה, הם שכנעו אותי, בוא נתנהל בדרך ארץ, אני לא עושה לך דלגיה, אתה עושה לעצמך, כי מה אתם חושבים, שבצעקות אלימות ממקום למקום, מישהו משתכנע? נוער להט"בי נמצא בסיכון מוגבר להתאבדויות, ובשבוע שעבר התאבדה נערה טרנסג'נדרית, בגלל שהיא חוותה לחץ חברתי חזק, והתנכרות מצד המשפחה שלה והחברים שלה. איך אתם מתכוונים להתמודד עם זה בציבור הדתי, בציבור, ברמה החברתית, ברמה הלאומית, במידה ונגיד נקבלו את תיק החינוך למשל? מה התפיסה שלי בעניין הזה? קודם כל חייב ותן לחיות. אני לא אגיד לבן אדם מה להיות, איך להיות, זה none of my business, זה לא ענייני. ואני מכבד כל בן אדם, נקודה. שתיים, ברמה של חקיקה, התפיסה שלנו היא כל מה שקשור בזכויות מבחינת נניח זוג להטאבי, זכויות פנסיה, משכנתה, שנייה, כל הזכויות אנחנו מוכנים לעבוד בדבר הזה, יש זכות. לגבי הכרה בנישואים, אני לא יודע לעשות את זה ואנחנו לא, אנחנו מתנגדים לזה, אמרנו את זה.
משתמשים בדגל הזה כדי לצייר אותנו חשוכים. זו מטרה שמנצלים אתכם כדי לייצר אותנו חשוכים, הומופובים, גזענים, כל הדברים האלה. אני מכיר את זה, אני רגיל. אני רגיל לזה, אני אגע בהכל. אין לי סרטון, לא הוצאנו סרטון. אנשים חושבים שיצאנו באיזה קמפיין נגד להטאבים. הקליטו... רגע, מספר 2 לא חושב שאומרים צריכים לשרת בגלל. מספר 3 לא רוצה לתת לגיטימציה. גבר. מה שאתה עושה, אחי, מה שאתה עושה הוא לא חכם. הרי מה אתה חושב, שאם תצעק עליי באלימות, אז אני, אז ישכנע אותי? יש לי עמדות. אלה עמדותיי, אתם יודעים את עמדותיי, אז אני מגיע הרי מכנס לכנס ויש תמיד מקבץ של קבוצת להט"בים שעושים אותו, זה שידור חוזר. מה? זאת הדרך? זאת הדרך? זאת דרך ארץ? שאלת שאלה, אתה יכול לא להסכים עם מה שיש לי לומר? לגיטימי. יותר מזה אני אגיד, אם ליבת קיומך זה המאבק על להט"בי, כנראה אנחנו לא המפלגה הנכונה. בסדר, לגיטימי. אז אני מציע, תפנה לאלה שכן חורטים את הדגל, ובוא תבחן אותם. עלה הסוגיה של נקודות זכות לזוג להטאבי. בסדר? עמדה עדי קול ואמרה, אנחנו דרך הדבר הזה בעצם נכיר בנישואים חד מיניים. ככה ממש בתקשורת זה יהיה ניצחון גדול. אמרתי, תקשיבו, הכרה בנישואים, אני לא יכול. אני אדאג לנושא עצמו בתקנה. תקבלו את הזכות בלי הכרה בנישואים. הם לא רצו. עמד יאיר לפיד על הפודיום, עשה חגיגות, אני אפיל ממשלה אם לא יהיה. בסוף העברנו את התקנה. לכן, אם אני לא מתכוון, עניתי על הדברים, אני לא מתכוון שכל מפגש יהיה 90% סביב הלהט"בים, אני מכבד אותך, אני נתתי זכויות, אבל אני מבין מה את רוצה, אז אמרתי, את לא יכולה לכפות עליי להעניק הכרה במשהו שאני לא יודע להכיר. זהו.